מה, למה אתה נראה כאילו דרסה אותך בחיים? דרסה אותי יולי. זה הרבה יותר גרוע והרבה יותר... מה, זה בגלל העוגה? זה כבר הרבה מעבר לעוגה. יודעת פעם קצרה היה, אבל אז מספיק חצי חיוך שלי וזהו. שני, מתחילים ללכת אחד מהשני. והאמת שנראה לי שכדאי שאני אתחיל לשנה את המשפט הזה גם לגבי עצמי. את ותורי? אתה ויולי זה הדבר הכי אמיתי שיש. כל מה שאתה צריך לעשות זה רק לעצור שנייה, להסתכל עליה ולהבין מה היא באמת